נגיד. לא רוצה, רוצה משם רחוק. אני אמא של אורית, ואני דור שני לשואה. מה זה אומר בשבילי להיות דור שני לשואה? להיות דור שני זה לגדול בלי סבא וסבתא. כשילדתי את אורית, ביתי הבכורה, הוריי הסתכלו על התינוקת החדשה שלי, ואני חיבקתי אותה ולחשתי. ברוכה הבאה למשפחה שלנו. לך כבר יהיה סבא וסבתא, איזה כיף לך. אף אחד בכיתה שלי לא היה סבא וסבתא. גם בעלי סיפר שבכיתה של בית ספר שהוא למד בית ספר יסודי, לא היה, היה ילד אחד שהיה לו סבא, זה היה משהו נדיר. להיות דור שני, זה להתעורר בלילה מצעקות וסיוטים של אבא שלי. הייתי ילדה קטנה, בן 4, 5, 6, אני זוכרת שפעם ב... הייתי מתעוררת והייתי זוכר, ומתברר לי שזה לא משהו מהחלום, אלא באמת יש שם צעקות בחדר שינה, ואני שומעת את אמא שלי אומרת שהילדים לא ישמעו, היא אמרה את זה בהונגרית, אבל הבנתי, ואז עשיתי את עצמי שלא שמעתי ולא שאלתי, וניסיתי לנחש למה, למה הוא צועק. להיות דור שלי זה לקרוא המון ספרים על השואה, ולנחש מה ההורים שלי עברו. רציתי שיספרו לי, אבל אמא אמרה בשביל מה זה טוב. אבא שלי אמר, במילא אין מילים לתאר מה שהיה שם. אז הלכתי לספרייה ולקחתי ספרים ועוד ספר ועוד ספר, ופעם לא לקחו לבד. ספרנית הייתה צריכה לאשר ולתת. והיא אמרה לי, זה לא בריא כל כך הרבה שואה בגיל שלך. אז אמרתי לה, אבל אני צריכה לדעת, ההורים שלי היו שם, והם לא מספרים לי כלום. היא נתנה לי את בחירתה של סופי, למשל. אז חזרתי הביתה, ולהיות דור שני, ולנסות לנחש את מי אמא שלי הייתה בוחרת. אותי או את אח שלי. הייתי ילדה טובה כדי שהיא תבחר אותי, אבל הרגשתי אשמה אם היא לא תבחר את אח שלי. להיות דור שני זה לשאת שתי שמות, אבל לא של אותו אדם, אלא של שתי הסבתות שלי. ולדעת שכל הבני דודים מסביב והאחים, כולם זה כנראה שמות של כאלה שנשארו שם. להיות דור שני זה גם לנסות לנחש מה זה שם. השם הזה שהשתמשו ההורים. להיות דור שני זה לחזור מטיול נהדר בהונגריה, ולספר לאמא שלי, לרצות לספר לה איזה יפה בודפסט, איזה מהממת, אבל להיעצר כי היא מיד אומרת לי, הדנובה עדיין אדומה. להיות דור שני זה לבדוק אם התינוק שלך יוכל להתחזות לגוי. אני זוכרת שאח של איתמר, אח של אורית איתמר, כשהוא נולד, אני הופתעתי מהבלונד ומיששתי את השיער שלו וחשבתי באינסטינקט של הישרדות, פה בארץ זה לא בדיוק הצבע, אבל אמרתי לעצמי, הילד הזה יוכל להתחזות לגוי ולשרוד. להיות דור שני זה להירתה מתוצרת גרמניה. כל פעם שהמוכר אומר לי, זה הכי טוב, זה גרמני, כדאי לך, אני נרתעת. לא רוצה גרמני. אמא שלי עבדה במפעל גרמני, שם היא רעבה ופחדה, שם היא השאירה רבע אצבע שנתפסה במכונה כי היה צריך לעבוד מהר מהר ומדויק מדויק. אצלי בבית אני לא רוצה תוצרת גרמניה. להיות דור שני זה לשמח יותר מכל חג אחר ביום העצמאות. כל ליל שבת הייתי הולכת עם אבא שלי לבית כנסת, שני אחים שלי היו מאוד גדולים, היו בישיבה, ואני הלכתי עם אבא שלי יד ויד לבית כנסת ברמת אביב, שם גרנו. יש פה מקומות שניים. ואבא שלי היה אומר לי, את לא מבינה יפה למה זה מדינת ישראל.
זה כזה נס, כזו מתנה, זה כזה לא מובן מאליו. אף פעם אל תקחי את זה כמובן מאליו. אף פעם אל תשכחי שזה שיש לנו מדינה, זה לא היה לי אז. חלמתי, אך רצינו. איפה היה דבר כזה? תגידי תודה שאת חיה במדינה של יהודים. מה ילדה בת שש מבינה? אבל זה נשאר, כי זה כל שבת. להיות דור שני לדעת שקודם כל הדבר הראשון בזהות שלך זה שאת יהודייה. לפני ישראלית, לפני אימא, לפני אישה, לפני רעיה, קודם כל את יהודייה. אני עוד זוכרת איך תומי לפיד, מי שזוכר החילוני, התעצבן כשמישהו ערער על היהדות שלו. כי מי שעבר את השואה ידע שלפני שאתה סנדלר או פרופסור, לפני שאתה צרפתי או פולני, אתה יהודי. להיות דור שני זה שפתאום באמצע שמחה גדולה אני חושבת איך היה להם. למשל בליל הסדר, כשאני יושבת וכל השולחן מוקף, ופתאום אני חושבת כזה לעצמי, איך היה להם לעשות ליל סדר לבד? וכשילדתי את אורית ובאתי הביתה לאימא שלי להתפנק, אני זוכרת שהדבר הראשון כזה שחשבתי, כשהראתה לי איך לרחוץ אותה או לחתל, אמרתי, לאן היא הלכה עם הבן הבכור שלה? לה לא היה לאן ללכת. וכשהם בשבת נשארו לבד בבית, הם לא התלבטו להורים של מי ללכת, להורים שלו או להורים שלה, כי לא היה הורים. אבל אמא שלי אמרה לי, טוב לנו, ללדת אתכם זה היה נס. אחרי אושוויץ, מי עוד האמין שיהיה לנו ילדים? היא הייתה בחורה צעירה, בת 23, בעיר הקטנה קליב. עכשיו נפטר הרבי מקליב. זאת הייתה העיר שלה, העיר שהיא אהבה, העיר שהיא הכירה, העיר שהיא הרגישה שזו העיר שלה, הונגריה זה המולדת שלה, היא ידעה הונגרית יותר טוב מיידיש. היא אמרה לי, ביקשה ממני, תציירי מפת ארץ ישראל. עכשיו כשהייתי בכיתה ב' והתבלבלתי קצת עם הכינרת ועם מפרץ חיפה וזה, היא אמרת לי, אני בכיתה ב' ידעתי בעיניים עצומות לצייר את כל המפה של הונגריה ככה, כל הילדים ידעו. וכל בוקר שקמנו, שרנו את ההמנון ודגל דגל שלו, היא הרגישה הכי הונגריה, זאת הארץ שלה, זאת המדינה שלה. ולא יכול להיות שמה שהיא שומעת שקורה בארצות אחרות, יקרה גם שם. הם האמינו, ארצות אחרות זה אומר בעיקר בפולין, בצ'כוסלובקיה, שכבר במשך כמה שנים היו גטאות, והגרמנים היו שם והם עוללו את כל מה שהם עוללו ליהודים, אבל אי בהונגריה הם עדיין חיו בבתים שלהם, יחסית בשקט ובשלווה, הם שמעו, אבל זה לא היה רשמי. היא אומרת, כל הידיעות וכל המידע שהיה לנו על ארצות אחרות זה לא כמו היום, שיש אינטרנט ויש כאילו בלי סוף תקשורת. שם, נגיד, תקשורת רשמית, הרדיו, משדר רק מה שהממשלה מאפשרת. אין עוד תקשורת. זאת התקשורת, זה מה שיש. הדברים האחרים, זה מפה לאוזן, זה יכול להיות איזה מישהו אומר, מישהו ברח מפולין ובא ואמר כך וכך, שמעתי, אתה ראית אותו בעצמך, הוא נורמלי, מה שהוא מספר זה נכון. זה שמות, זה ככה הגיע מידע. אז היא אומרת, אז ידענו, שמענו, פה ושם ברחו, פה ושם סיפרו. אף פעם לא ידעתי אם זה נכון, אף פעם לא ידעתי אם להאמין, אף פעם לא ידעתי כמה הגזימו, כמה זה באמת, יש סיכוי שזה יקרה גם פה. היא אומרת, אני סיפרה שהיא זוכרת שפעם אחת אמא שלה הכינה איזושהי חבילה ואמרה, אני שולחת את זה לאיזה גטו בפולין. אבל הגרמנים הגיעו. הם הגיעו לעיירה שלה בקליב. זה היה במרץ 1944, בשביעי של פסח. והם פשוט עברו בית בית, בעזרתם המאוד מאוד נדיבה של השוטרים ההונגרים, עברו בית בית, פינו את כל היהודים, והכריחו אותם ללכת בשיירה, כאשר היהודים כאילו כבר רואים שברחוב הולכים, אז כל אחד אוסף כמה חפצים מהבית, והלכו בשיירה לבית הספר המרכזי שהיה בעיירה, אספו שם את כל היהודים, הפרידו בין הגברים לנשים, לקחו מהם את כל חפצי הערך שיש להם, והיא חזרה כל הזמן על המשפט.
ההונגרים היו פי אלף יותר גרועים מהגרמנים. הם היו אכזרים יותר, הם היו רעים, אבל היא אמרה את זה כי אני חושבת שהבגידה של החברים שלה, של השכנים, של השוטר השכונתי, זה היה הרבה יותר גרוע מהנאצים, מהגרמנים שהם זרים, שידעו שזה היטלר, שזה הכובש הרע. גם ההונגרים נגדנו. מבית הספר, אחרי שלקחו מהם את כל חפצי הערך והדברים, את הזקנים ואת הילדים אפשרו להם לעלות על עגלות עם סוסים, וכל השאר בשיירה, הליכה של קילומטרים רבים במשך יומיים, לגטו הכי קרוב בעיר המחוז. הם הגיעו לשם שמורים ורצוצים, רעבים ופוחדים ובועלים. לא הבינה בכלל איך זה יכול להיות שזה קורה לה. בגטו הזה הם היו במשך שלושה ימים, ישנו כמה משפחות על הרצפה, מצטופפים עם אלה שגרים שם כבר. זה היה גטו שהוקם רק חודש לפני, ומשם, כיוון שלא היה מקום, לקחו אותם לכפר שהיה כמה קילומטרים שם. היא אומרת שהיא זוכרת שהיו ילדים קטנים שכבר אי אפשר באפיסת כוחות, כבר לא היו מסוגלים ללכת, תינוקות שכבר לא הפסיקו לצרוח ולבכות, לא היה אפשרות להכיל אותם, זקנים שלא היו מסוגלים ללכת, וירו בהם. ממש כאילו תוך שבוע התהפך עליה העולם. הם הגיעו לאיזשהו כפר, דחפו את כולם לכמה אסמים של בן, של תבן וקש, היו שם עכברים וכינים וכלום, אוכל לא היה. הם היו שם במשך ארבעה ימים באסמים האלה, ומה שאני מספרת לכם, אני מספרת את זה כאילו אותנטי, כאילו שהיא סיפרה, היא לא סיפרה לי את זה מעולם. זה הכל דברים שאני קראתי, בעדות שלה שהיא נתנה לי יד ושם, קראתי את זה רק אחרי פטירתה. באסמים האלה הם היו במשך ארבעה ימים, ומשם העלו אותם לרכבות המפורסמות. העלו את כולם לרכבת, היעד של הרכבת, הם לא ידעו את זה עד, אבל היעד היה לאושוויץ. העלייה לרכבת הייתה ערב חג השבועות. ההגעה לאושוויץ הייתה כעבור ארבעה ימים, בתת בסיוון. תת בסיוון זה תאריך שהיא לא תוכל לשכוח, היא זכרה ורשמה, גם אני זוכרת את התאריך, כי היהודים ההונגרים שהגיעו לאושוויץ באותו יום נכנסו למשרפות. זאת אומרת, את ידעת, מי ששרד ידע, היום שבו הגעתי לאושוויץ, זה היורצייט של ההורים שלי, זה היורצייט של כל מי שבא איתי ברכבת ולא חזר. זה התאריך שבו הם נכנסו למשרפות. היא אומרת, ברכבת היא הייתה עם אחותה, עם אח שלה הצעיר יותר, עם גיסתה, עם עשרת ילדיה של גיסתה, אם היא הייתה הכי צעירה במשפחה של שמונה ילדים. אח שלה האחד, סרול אריה, היה גר לידם, ולכן הוא, עם אשלו, עם עשרת ילדיהם, באו איתם, ההורים שלה. היא אומרת שכשהם הגיעו, הם נסעו ברכבת ארבעה ימים, בקרון, בקר, כל הרכבת הזו זה רכבת מסע בלי מושבים, כיסאות או משהו כזה. בקרון, סיפורים ידועים, בקרון שני דליים, דלי אחד עם מים, דלי אחד להציאת צרכים, והרכבת הזאת, כאשר הקרון סגור על בריח נעוד, נוסעת ללא הפסקה במשך ארבעה ימים. יש אשנב, פעם הרכבת עוצרת באיזושהי תחנה כדי לאפשר לרכבת אחרת או משהו כזה. היא מעידה שם שבאחד התחנות שהרכבת עצרה, זה היה יום, זאת הייתה תחנת רכבת עם אנשים בחוץ, הם הסתכלו באשנבים, אנשים שהם התחננו למים ואנשים רצו לתת להם מים. היא אומרת שהשוטרים ההונגרים עמדו וחסמו את הדרך בין האנשים שהיו בתחנה לביניהם, ולא אפשרו לאף אחד לגשת. כעבור ארבעה ימים, כאשר הם הגיעו, הם ראו את השלט אושוויץ, הם ידעו לאן הם מגיעים. השמועות על אושוויץ כבר הגיעו, הם עדיין לא ידעו שזה מחנה השמדה. היא מעידה שהיא לא ידעה שבאושוויץ אנשים עולים, האשן הזה זה הפך של אנשים. הם הגיעו לאושוויץ, הרכבת עצרה בחריקת בלמים,
ובבת אחת הדלתות נפתחו, ורעש והמולה וצעקות של כלבים ושל חיילי אס אס, של שוטרים גרמנים שצועקים להם לרדת. עכשיו, חלק ירדו, כי חלק נשארו בקרון מתים. אחרי המסע הזה של 4 ימים לא שרדו את המסע הזה. היא אומרת שגיסתה, לאה, ירדה יחד איתה. אחותה, רוזי, ירדה איתה. ועשרת הילדים של לאה, חלקם לא יודעת כמה ירדו, ירדו, זרקו אותם, כאילו היה שם בלגן, אחד התערבב בשני. היא אומרת, תוך 5 דקות, כבר אנחנו היינו רק אני, לאה ורוזי, וכל שם המשפחה, ההורים, הילדים, הזה, כבר לא ראינו אותם יותר. עמד שם המנגלה, ועם תנועת היד המפורסמת לכל אחד של האנשים שירדו, הוא אמר, זה לצד הזה וזה לצד הזה. כמובן, הילדים והמבוגרים יותר לצד אחד, שזה הלך ישר למשרפות, והצעירים לצד של הצריפים, שהם הלכו לרחצה ולעבודה. רק כשאני בעצמי יצאתי למסע באושוויץ, למסע לפולין, והייתי באושוויץ, קלטתי פעם ראשונה שכשאנחנו אומרים, הזקנים והילדים, הזקנים האלה, שאנחנו מדברים עליהם, שהם הלכו לצד של המשרפות, זה היו אנשים מעל גיל 30, זה כבר היה נקרא אנשים מבוגרים. אלה שמתחת לגיל 30, זה נקרא הצעירים ששרדו. תזכרו, מה שהגרמנים הייתה להם תוכנית, כולם צריכים למות. אין דבר כזה יהודי שחי, לא משנה אם הוא צעיר, אם הוא מבוגר, אם הוא קשיש, אם הוא בעל כוח. אבל בינתיים ננצל קצת את אלה שיש להם כוח עבודה. זאת אומרת, מי אלה? מגיל 15 עד גיל 25-30. הגיל הזה זה גיל שאנשים עוד כוחם מבטנים, אפשר לנצל אותם, זהו. זאת אומרת שכשהיא אומרת ההורים שלה, ואני חשבתי, הסבא והסבתא שלי, שנרצחו, תמיד היה לי בדמיון אנשים מבוגרים. הם היו בני 45-50, אלה היו הגילאים של הסבים והסבתות שאנחנו שומעים. גם פעם ראשונה שראיתי את העדים במשפט אלטמן, אז אנחנו מסתכלים על העדים, אנחנו רגילים ניצולי שואה, מה אנחנו רגילים? זקנים. מי שיכנס ליוטיוב ויסתכל מי זה העדים שם שהעידו במשפט, אנשים צעירים, זה אנשים, יש שם עדים בני 27, בני 31, אנשים צעירים, אלה שרדו את השואה. מי שהיה מעל גיל 30-34, הם לא, בדרך כלל לא ניצלו. בודדים, בודדים. סבא אחמן היה 15, 17 שנה אחרי השואה. נכון, אז נגיד, היו כאלה ששרדו בגיל 20, אז הוא מעיד, הוא בן 35-36-37. אני אומרת לך, אני הסתכלתי פתאום, אני רואה עדים, אני רואה שיער שחור, בן אדם צעיר. אתה אומר, זה שורדי, זה ניצולי שואה. כאילו, אתה פתאום קולט שכל התמונה שאנחנו רגילים היום, זה כבר היא שונה. אלה אנשים הרי, ההורים שלי, שרדו את השואה, הם עלו לארץ, הם היו אנשים בני 30, בני 27. אלה הגילאים של אנשים שהגיעו לארץ והקימו משפחות. היו בני 32 או מה, אבל רוב האנשים, אלה הגילאים. אתה צודק שבמשפט זה כבר עוד איזה 15 שנה. באושוויץ, אמא שלי לא ידעה איפה ההורים שלה, ואיפה הילדים האחיינים שלה, ואיפה אלה שנעלמו. אמרו להם אולי זה במחנה אחר, אולי לקחו אותה, אולי... לא, היו כל מיני שמועות. אחותה לאה יום אחד קמה עם חיוך, כי היא שמעה שיש מחנה מיוחד לילדים. ויום אחד היא קמה בוכה, כי היא שמעה שאת כל הילדים הרגו. אמא שלי עצמה אמרה, אולי יש מקום ששם מטפלים במבוגרים, הם לא יכולים לעבוד. השמועות כל הזמן התגלגלו. היא ואחותה לפחות היו ביחד, היא אומרת, יפה לה, אני הייתי ברת מזל. זה שמעתי כל החיים, אחותה שרדה. זאת אומרת, אני אין לי מה לדבר על אושוויץ. תשמעי, אני הייתי ברת מזל, אני הייתי עם רוזיקה. רוזיקה זה אחות שלה, הם היו ביחד, היה להם התמזל מזלה, הם היו באושוויץ ביחד. אושוויץ זה מקום שאני לא רוצה להרחיב עליו את הדיבור. אני חושבת שכולנו שמענו, אמי הייתה שם חצי שנה, וזה חצי שנה באמת מזעזעת, במיוחד מבחינתה לפחות,
פחות העינויים ויותר החרדות והפחדים והשמועות והחרדה הזאת שכל שנייה אתה בעצם לא יודע מה קורה איתך בשנייה הבאה. הרעב, המחלות לא פגעו בה, מחלות לא, תודה לאל ברוך השם שהיא לא הייתה חולה, והרעב אני אומרת גם לא פגע בה, כי היא כותבת בעדות, היא אומרת, אני ברוך השם הקדוש ברוך הוא עזר לי, לא הייתי רעבה, אבל לא בגלל שקיבלתי יותר אוכל, פשוט כל החיים אכלתי מעט מאוד, היא הייתה אישה מאוד רזה וקטנה, הייתה רגילה לאכול מעט, היא אומרת, אני ראיתי מה זה אנשים רעבים, הפרוסת לחם שלי הקטנה הזאת הספיקה לי, זה לא היה, היה לי קר מאוד, חורף של אושוויץ זה חורף אירופאי עם בגד דק, הם סבלו מאוד מקור, מדי פעם מכות, עמדו במשך שעות במסדרים כל בוקר, אם הם ראו שמישהי עומדת ליפול, ישר החזיקו אותה שהגרמנים לא ישימו לב. ולרעבה תמיד תלו לפניהם כמה אנשים שלא צייתו או שניסו לברוח או שרק הגרמנים אמרו את זה למען יראו ויראו. כל בוקר הייתה תלייה של כמה אנשים. אחרי חצי שנה העלו אותם על רכבת, אותה ואת אחותה, ולקחו אותם למפעל גרמני. שם היא עבדה עוד 7 חודשים עד השחרור. במפעל הגרמני הם עבדו עבודת פרך במשך 12 שעות כל יום על מנועים קטנים שהם היו צריכים להבריג ולסדר. גרמנים שעובדים ושומרים עליהם שהם יעבדו כמו שצריך. אבל שוב, היא אומרת, אני הייתי עם אחותי. זה משהו שאת לא יכולה לתאר לך כמה שזה נדיר וכמה שזה מיוחד שאת לא לבד. ודבר נוסף, שהיו שם במפעל כבשנים, אז לא היה קר, לא סבלנו מקור, שזה גם משהו היה מיוחד. ברכבת למפעל הזה, היא כותבת בעדות שלה משהו מיוחד. נסענו ברכבת במשך כמה שעות ונכנסנו פתאום לאיזה עיר, וראיתי שם חנויות. ראיתי שם אבא ואמא וילד הולכים ביחד, וראיתי משפחה. זה היה פלנטה אחרת. העיר הנורמלית בעיניה, אחרי חצי שנה באושוויץ, הייתה פלנטה אחרת. היא לא האמינה שעוד יש חיים, שעוד יש אנושות שמתקיימת כרגיל. אחרי 7 חודשים במפעל הזה, בוקר אחד הם קמו, ו... אין גרמנים, אין אף אחד. כעבור 3 ימים, הם ברחו הגרמנים, רק כעבור 3 ימים, ב-5 למאי, הגיעו הרוסים, 46, הרוסים הגיעו, ואז התחיל הפחד הנוסף מהרוסים, כי הם שמעו שהרוסים מונסים נשים, מתעללים בילדים, לא היו ילדים, אבל צריך להיזהר מפניהם. אבל הסיפור הזה אני כרגע כבר לא רוצה להמשיך ולספר אותו, כי זה כבר אחרי השחרור. ברוך השם שאימא שלי זכתה, היא עלתה לארץ. איך אחותה גם התחתנה ועלתה לארץ, הייתה גר הדודה שלי בבני ברק. עוד אח אחד של אימא שלי מתוך 8 האחים והאחיות שלהם ניצל גם. הוא איבד אישה ו3 ילדים, אבל כאן בארץ הוא הקים משפחה חדשה. אני הייתי ילדה ממש גדולה, אני חושבת שאני הייתי כבר כמעט בת 20, כשנודע לי בתדהמה שלדוד יוסף מרדכי הייתה משפחה. לא יודעת, האנשים האלה לא דיברו כל כך על מה שהיה שם. הם לא רצו לצער אותנו, הם לא רצו שנדע, לא מבחינת סוד, אלא מבחינת שבאמת שיהיה לנו חיים מאושרים ושמחים. אבל בשביל מה יפה צריכה לדעת שלדוד שלה היה לפני זה משפחה והיו לו ילדים ושהם כבר אינם. לא, יותר טוב שלא ידעו, שלא נדבר ונחיה את החיים שלנו. ההורים של אמי נשרפו באושוויץ, גם סביה וסבתותיה, 5 אחים שלהם, נשותיהם, ו19 ילדיהם, האחיינים שלה, נשרפו שם. להיות דור שני זה לקום בוקר אחד כשאני בת 15, ולשמוע מאימא שלי, שהיא מספרת לי, את יודעת איפה הייתי אתמול בערב, אני רוצה לספר לך. הייתי אתמול בערב בחתונה. את זוכרת,
שקיבלתי הזמנה לחתונה מאמריקה. אמרתי לה, כן, אני זוכרת. אז היא אומרת, הלכנו לחתונה הזאת, זה היה בבני ברק, ואת יודעת של מי היה החתונה? היה לי אח, אמא שלי סיפרה לי, קראו לו סרול אריה, והיו לו 10 ילדים, ואשתו לאה הייתה יחד איתי במחנה באושוויץ איזו תקופה קצרה. לאה הזאת ניצלה והתחתנה, אף אחד מהילדים שלה לא חזר. היא התחתנה עוד פעם עם רב, והם גרים בניו יורק. יש לה 3 ילדים, ואחד הילדים שלה, הבן הבכור שלה, התחתן עם בחורה ישראלית מבני ברק, והחתונה הייתה פה בארץ, ואני קיבלתי הזמנה לחתונה והלכתי עם דודה רוזי. וישבנו שם בחתונה, והסתכלנו עליה וחשבנו על זה, כשהיא הובילה לחופה את הבן שלה, חשבנו על אח שלנו סרול אריה ועל 10 הילדים שנשארו שם. לידינו בשולחן ישבה אישה אמריקאית, שאלה אמרה, מזל טוב, מאיפה אתם? התחלנו לדבר. התברר שהאמריקאית הזאת היא שכנה של דודה לאה, היא גרה לידה דלת ליד דלת בניו יורק, בית ליד בית בניו יורק. וכשהיא שמעה מי אנחנו, שאנחנו אחיות של הבעל הראשון שלה, אז היא אמרה לנו, אתם יודעות, אני יודעת שיש, שהיה לה 10 ילדים. היא פעם סיפרה לי, פעם אחת היא סיפרה לי והיא אמרה לי, אף פעם יותר אני לא אדבר איתך על זה. אבל תדעי לך שאין לילה אחד שאני לא בוכה כל הלילה, שהכרית שלי לא רטובה בבוקר, אבל כשעולה השמש ומדליקים את האור, אני מנגבת את הפנים ואני בן אדם אחר. הילדים שלי אפילו לא יודעים את זה. אני צוחקת ואני האמא הכי נפלאה בעולם. והיא אמרה, האישה הזאת אמרה לי אמא שלי ולאחותה, אני מכירה אותה. היא באמת האמא הכי נפלאה בעולם, מי שלא יודע את הסיפור הזה, בחיים לא יוכל להאמין. אלה 10 ילדים, אנחנו לא מדברים על 6 מיליונים. אי אפשר להבין. זאת אימא שלי, עם אורית. דוד, בבקשה. אני אעביר. זאת אימא שלי, עם אורית. תמיד שמחה ומאושרת, לא מדברת על השואה. ברוך השם שאנחנו, שיש לנו משפחה ושהכל נפלא ובסדר, ובכלל היא הייתה בת מזל, הרי היא לא הייתה רעבה. והיא הייתה עם אחותה, ובכלל היה לה נהדר. אחותה הגדולה יותר? אמא שלי הייתה כמעט הכי קטנה במשפחה, היה לה אח אחד יותר צעיר ממנה, שהוא לא חזר. זאת היא. זה בחתונה, אחת החתונות של אחד הילדים שלי. עכשיו אני אספר לכם עוד סיפור אחד שאורית ביקשה ממני לספר, שזה לא משהו שאני חוויתי או שאני חייתי איתו במשך השנים, שם אני פחות דור שני, אלא זה אחרי שהתחתנתי עם בעלי שיחיה, הכרתי את חמי, את ההורים שלו, שהם גם סיפור של שורדי שואה, של ניצולי שואה, של יהודים שעברו את התופת וניצלו. אבל איך אמא שלי אומרת, אמרה, אני בת מזל, הם בפולניה, ההורים של בעלי בפולניה. ההורים של מאיר, בעלי קוראים מאיר, הם סבלו הרבה יותר. ככה הייתה אומרת. כן, זה נכון. הונגריה זה היה... תקופה של 44. נכון, שנה וחצי, זהו, כל מה שהיא אמרה זה השנה וחודשיים מהרגע שהוציאו אותה מהעיירה שלהם והלאה. אני אספר לכם עליו. יעקב. יעקב היה בחור בן 22, כאשר הגרמנים פלשו לעיר לודג'. בעיר לודג' הוא גר.
נראה לכם פה תמונה שלו כשהוא ילד. זה הילד הזה פה מצד שמאל. זה מאוד חשוב שהוא מחזיק את המקל, תכף אני אגיד לכם למה, אתם רואים? זאת המשפחה שלו, ההורים שלו, האחיות שלו, האחים שלו, הם גם, אתם רואים? פה, ליד פה בצד שמאל עם המקל. הם חיו בעיר לודג', התמונה הזאת צולמה ברומניה, שלשם הם נסעו בקיץ לנופש. הם היו משפחה מאוד עשירה, עמידה, אבא שלו היה לו מפעלים לטקסטיל, כל המשפחה היה להם מפעלי טקסטיל, הוא היה תעשיין בעיר לודג'. וכשהגרמנים פלשו לעיר שלהם והכריזו שצריך, תחמו גטו, ואמרו כולם צריכים, כל היהודים בלא צריכים לעבור לגטו. עכשיו, זה היה בשנת 39, אתם זוכרים שסיפרתי לכם, אמא שלי, פעם ראשונה שהיא נתקלה בגרמנים, זה היה בשנת 1944. עכשיו, הפולנים זה בלוד, 1939, הגרמנים כבר שם. כובשים את פולין, ולוד היא במרכז, אבל מיד הם מסתערים, וכולם צריכים ללכת. עכשיו, הגטו, בכל המקומות, הגרמנים עשו את הגטו תמיד, והשכונה הכי ענייה. השכונה הכי, כי כל שאר העיר, הם רצו יודנרייט, זה העיר היותר עשירה, המקומות שטוב להם שם. אז היהודים העניים נשארו בגטו, זה היה מקום המגורים שלהם. היהודים העשירים נאלצו לעזוב את הבתים שלהם ולעבר אל הגטו. נגיד, הגרמנים אמרו, עד תוך 4 חודשים כולם צריכים לעבור לגטו, ואז יש תאריך מסוים שבו הם קרוזים, שבו הגטו נסגר, אין יוצא ואין בא. אם תופסים יהודים מחוץ לגטו, הורגים אותו. כולם יודעים, עד התאריך הזה תעשה מה שאתה רוצה, תאסוף מה שאתה רוצה, תמכור יהלומים, לא יודעת מה תעשה, עד התאריך הזה אתה צריך לעבור. לצערו של יעקב, המשפחה שלו נאלצה לעבור תוך שבועיים, כי הבית שלהם עוד מצא חן בעיני הגרמנים. תוך שבועיים הגרמנים שמו עין על הבית שלהם ואמרו להם, טוב, אנחנו נותנים לכם שעה לעזוב את הבית. הוא סיפר שכל הבית שלהם היה מלא, היה להם שם 3,000 ספרים בבית, וניסו קצת ספרים יקרי ערך להעביר ספרים, אז בכלל זה היה יקרי ערך, וגם כשאתה אומר שבן אדם היה לו בבית 3,000 ספרים, אתה כבר מבין כמה בעל נכסים הוא. הם ניסו להעביר קצת ספרים לשכנים, קצת לקחת איתם, תוך שעה עם המטלטלים שלהם הם עברו לגטו. הם הגיעו לגטו, ההורים שלו, שניים, סבא וסבתא שגרו יחד איתם בבית, ההורים של אבא שלו, עוד שניים הם ארבעה, יעקב עם 3 אחים ואחיות שלו, עוד 4, אז 8, הם הגיעו לגטו 8. הגטו, גם אם אתה ממש היית עשיר כקורח, יכול להיות שהחזקת מעמד קצת יותר. אחרי שנה, כבר אבא שלו מת, אמא שלו הראשונה, סבתא שלו הייתה הראשונה שנפטרה, מרעב. כעבור כמה חודשים סבא שלו נפטר, אמא שלו הולכת לעולמה, אחותו הקטנה מתה, הם נשארו תוך משהו כמו 4 שנים, הם נשארו 3 מתוך 8, ואנחנו מדברים עוד על הגטו, זה עוד לא מחנות השמדה, זה עוד לא מחנות ריכוז, זה עוד כאילו כביכול שכונות שבכלל הגרמנים לא בפנים, זה רק מרעב עם מחלות. הוא כבר רזה מאוד, בשלב הזה אחותו אוספת עלי שלכת, ואת העלי שלכת הם מרתיחים, וזה מה שהם אוכלים פחות או יותר, הוא ואחותו ואח שלו שנשארו. הם החזיקו מעמד בגטו הזה 4.5 שנים, זה גטו לודג' הידוע והמפורסם מכל הגטאות. משם העבירו אותו לבוכנוולד, הוא היה בבוכנוולד בערך משהו כמו 3 חודשים, בבוכנוולד אספו כאלה שהם עדיין נראו לגרמנים שעוד אפשר לעשות איתם משהו, לנצל אותו טיפה את הכוח שלהם, ולקחו אותם למחנה עבודה זוננברג. אתם צריכים לזכור שהתקופה הזאת זו תקופה שבה, זו תקופת מלחמה, הגרמנים נלחמים נגד בעלות הברית, יש להם הרבה מפעלי נשק,
וצרכים של הצבא שהם צריכים כוח אדם שיספק את זה. יעקב הגיע עם עוד כמה בחורים בגיל שלו למחנה עבודה שנקרא זוננברג, וכאן מתחיל הסיפור של, כאילו, אני אעשה את זה בקצרה, אבל זה הסיפור של המגילה שאורית מאוד רצתה שאני אספר לכם. בקצרה. מה? לא צריך בקצרה, כאילו. אה, בסדר. וכמה הוא היה? לא בקצרה, אתה רואה? אני רואה שכבר מישהו התחפף, אז אולי... יבואו עד עשרה. אוקיי, בסדר. וכמה הוא היה? הוא היה, אם זה התחיל הכל כשהוא היה בן 22, עברו 4.5 שנים, הוא בחור בן 26.5. עכשיו תבינו, בחור בן 26.5, יחסית מחזיק מעמד יותר מאנשים קשישים או מבוגרים או בני 40, או ילדים בני 10, שאחרי 4.5 שנים של גטו ורעב ומחלות והכל שורדים, שרד, אבל הוא כבר חלוש, הוא כבר בקושי יכול, וכמוהו ה-250 בחורים שהגיעו למחנה העבודה זוננברג הזה. הם הגיעו לשם בערב ראש השנה. השחרור היה, תראה שתהיו כאילו, תתפסו ראש יחד איתי, אנחנו מדברים בשנת 46, הם הגיעו לשם בראש השנה. 45, מה? 45, מה? תשן ביי. כן, 45. 45. במאי 45, נכון? אחרי פסח, קצת אחרי פסח. הם הגיעו לשם בראש השנה, והשחרור היה בפסח. זאת אומרת, יצא להם להיות שם קצת יותר מחצי שנה. יש שם שלושה, במחנה זוננברג נראה ככה. התפקיד שלו הוא ש-250 בחורים צעירים שנמצאים שם יעבדו במפעל של מטוסים שנמצא בסמוך. המפעל הזה זה הליכה של 2 קילומטר. 2 קילומטר זה לא נורא. אפשר ללכת, הולכים בבוקר 2 קילומטר, חוזרים בערב 2 קילומטר, לא נורא. הם יום-יום עובדים 12 שעות, כי העבודה היא בשתי משמרות. קבוצה אחת עובדת יום, קבוצה אחת עובדת לילה. אנחנו עוד בראש השנה זה שעתיים הליכה. אבל אחרי ראש השנה, ביום כיפור, שבו הוא מספר שביום כיפור הם צמו, הוא אומר על עצמו, הוא צם, והיו עוד חברים יחד איתו שצמו, ותוך כדי שהם עבדו על המכונות, הם אמרו את התפילות, מה שהם זכרו בעל פה. בסוכות, בצריפים שבהם הם גרו, היו 3 צריפים, צריפים גדולים, שבכל צריף 250 נחלק ל3. 250 לחלק ל3, זאת הכמות שיש בכל צריף. זה 3 קומות של דרגשים שבהם הם ישנים. הצריף הוא למעשה האנגר ענק עם דרגשי שינה, זה הכל. למעלה יש שינה בשביל קצת אוויר ואור, זה מה שיש שם. 3 הצריפים האלה גדר תיל מתוחמת מסביב, ופטרול גרמני עם כלב מסביב לגדר תיל. הגרמנים בכלל לא נכנסים לתוך הצריפים האלה, לא מעניין אותם. הם יודעים שבשנייה הסירים האלה, העובדי כפייה האלה, נכנסים לתוך המתחם הזה של 3 הצריפים, הם נרדמים. הם עייפים, תשושים, חצי מתים. ואיך שמאירים אותם למשמרת של העבודה, הם מתחילים לצעוד. הגרמנים עושים פטרול רק מסביב לגדר תיל. בסוכות, בין 3 הצריפים, הגברים האלה, הצעירים, שכבר איבדו את המשפחות שלהם, עדיין האמינו בכל מה שהקדוש ברוך הוא ציווה עלינו, והם אמרו, סוכה תהיה פה, והם קראו בור בין הצריפים במקום שזה שמפטרל מסביב פחות יראה או שלא יראה. קראו בור, וכשהם חזרו בדרך מהמפעל אל הצריפים האלה, הם עברו דרך יער כזה, שהם היו כותפים קצת ענפים כל יום, שיהיה להם לחסות את הבור הזה. ובליל סוכות, אחד אחרי השני, את החצי פרוסת לחם, והיו נכנסים לתוך הבור הזה, מברכים את הברכות, שם על עצמו את הענפים האלה, והבא אחריו. אחרי סוכות, חנוכה. בחנוכה, באחד הצריפים, הם היו סמרטוטים, לא היה חסר להם, הם היו תולשים קצת מהבד, היו מביאים מהמפעל קצת שמן, וכל ערב הם היו מדליקים חתיכת בד, פתיל אחד, 2 פתילות, 3, מברכים שהחיינו, שעשה לנו ניס, הכל. אחרי חנוכה, מה החג הבא? פורים. איך מתכוננים לפורים? לא
נכון, אני שואלת ילדים, המורים צריך להכין תחפושות. זה הכי חשוב. אבל הם, כן, הם חשבו, אנחנו נצטרך מגילה. עכשיו שתבינו, שנה שעברה היה להם מגילה, שנה שעברה הם עוד היו בגטו. היה רעב, היה מחלות, היה הכל, אבל אל תשכחו שבגטו זה, החיים, זה לא במחנה מקום כמו פה, פה אין להם כלום. ליעקב היה בכיס, הוא, והיה עוד אחד שהצליחו להבריח את התפילין. כל השונים האלה של, עד השחרור היה לו את התפילין שלו, תפילין של הבר מצווה, יום יום הוא הניח תפילין, הוא אומר שהוא לא יחסיר יום אחד. כשהם קמו בחמש בבוקר, אז עוד היה אסור להניח תפילין, הוא לקח את התפילין איתו, ובמפעל, בזמן ההפסקה, הוא היה מניח מתחת לאחת המכונות שלו יראו, וגם היה מעביר, היו עוד כאלה שהניחו אחריו. ועכשיו, כשהוא היה צריך להתכונן לחג החנוכה, ולזה אמרתי לכם, תסתכלו בתמונה, תראו את המטה הזה, את המקל הזה שהוא החזיק ביד, יעקב בתור ילד. היה לו כישרון מאוד מיוחד, כישרון מהקדוש ברוך הוא, כישרון אומנותי. הוא היה מגלף, המטה הזה, זה היה מטה מאוד מיוחד, היה כותף ענפים, ועם אולר הוא היה מגלף, זה היה מטות אומנותיים, כולם רצו שייתן להם מטה אחד כזה. ואותו דבר, הוא היה מצייר אותיות, אתם יודעים, תמיד יש את הילדים האלה שהם כמו גרפיקאים קטנים, כותבים באותיות דפוס, וזה. הוא היה מסתכל על הספר תורה, לומד את האותיות, הוא לא היה סופר סתם כמובן, עוד היה בחור צעיר, נאו, גם זה לא היה מקצוע שלו, הוא עבד בטקסטיל בשנה האחרונה, אחרי שהוא גמר את הישיבה, אבל הוא ידע את האותיות, הוא אהב את זה, והיה לו בקבוק קטן של דיו, כי כשהם הגיעו למחנה, הגרמנים נתנו לו בקבוק קטן של דיו, ואמרו להם, ליהודים ששם, לבחורים האלה, תכתבו מספרים על הדרגשים, שזה יהיה מסודר. אז הם הכירו, הם ידעו, מי יכול לעשות, אז הוא לקח את זה ונשאר לו חצי בקבוקון דיו, שמר את זה. האמת היא, הרכוש שלו עלי אדמות, באותה תקופה זה היה התפילין האלה, והחצי, הבקבוקון החצי, זה, הוא לא חשב שזה רכוש, אבל עכשיו שצריך לכתוב מגילה, בואו נראה, אולי נעשה עם זה משהו. צריך את הטקסט, את המגילה. אז היה שם מישהו, אחד מה-250, כמו שליעקב היה התפילין, היה שם מישהו שהצליח להבריח סידור קטן, הוא זכר שזה היה סידור הוצאת חורב. בסידור הזה, כמו שיש סידורים שיש בסוף תהילים, בסידור הזה היה מגילת אסתר. אז הוא אומר לו, אתה תיתן, אני רוצה לכתוב מגילה, ודאי, קח את הסידור, תעתיק משם. היה לו מאיפה להעתיק את המגילה, על מה לכתוב. כשאנחנו לא מדברים, קלף זה לא ריאלי בכלל, אבל כשהיה במפעל, היה שם סליל כזה של נייר, שהיה מחט שהייתה עושה עליו את הטמפרטורה של הכבשן, כמו שפעם היה אקג, אתם זוכרים, בקופת חולים, מין דף כזה משובץ, סליל נייר כזה שהיה מסתובב. איך לוקחים את הסליל נייר הזה? זאת הייתה משימה. אבל הוא עשה את זה באחד מחילופי המשמרות, כאילו הם עבדו 12 שעות, הם עזבו במיד הקבוצה של 12 שעות הבאה, אז קצת בלגן, קצת זה, ואם תופסים אותך, זה ברור שיורים בך באותה שנייה. מי ששנייה מתרשל או לא עושה מה שזה, הם יורים בו. תקח איזה סליל שרזרבה שהיה מונח שם בבגדים שלו, המשך לצעוד עם כולם. היה לו גליל נייר, היה לו דיו, היה לו את הטקסט של המגילה. ומה צריך? קולמוס. צריך קולמוס. נו, מאיפה מוצאים קולמוס? אז הוא אומר שכשהוא היה בצריף, הוא ניסה קצת עם איזה מסמר לחתיכת עץ, ניסה את זה, ניסה את זה, שום דבר לא עבד. ואז הוא אומר שצמח שם מין קנים כאלה, מין עשב כזה, נוקשה קצת חלול, בצבע צהוב, זה לא היה ירוק, זה צהוב, זה מה זאת הנקודה. והוא ניסה עם זה, וזה אומר, עבד יופי. כל שם מספר את זה, הוא מתפעל איך קנה סוף כזה שהיה שם, צמח שם בצד, היה קולבוס יוצא מן הכלל. הוא אומר, לא, כמעט כל המגילה לא היית צריך להחליף אותו, זה כל כך נדיר. והוא אומר, זהו, עכשיו אני צריך להתיישב ולכתוב. תראה, ידיים רועדות, אתה כבר 5 שנים לא החזקת עת ולא כתבת. וצריך להעתיק מילה במילה ולא לטרות ולא להתבלבל, אי אפשר למחוק, זה נייר דק דקיק. ואותיות קטנות, ואתה חלש אחרי 12 שעות עבודה. וקחו בחשבון גם עוד דבר שלא אמרתי לכם, והדמיון שלנו הישראלים, הוא בכלל לא מגיע לשם. אנחנו מדברים על חודש כסלב, לא, על חודש
אחרי חנוכה. כן, תבט. תבט. אז תבט, בסדר. תבט, אתם יודעים מה זה תבט בפולין? קור כלבים. קור? מה יש שם? שלג, שלג עד הברכיים. הוא אומר שהשעתיים האלה ללכת, השני קילומטר האלה ללכת למפעל, אם ביום רגיל הם הלכו שני קילומטר, היו הולכים, בקיצור, הם היו הולכים כמעט 4 שעות את השני קילומטר האלה הלוך ושני קילומטר חזור. כל רגל אתה מכניס, לוקח לך זמן להוציא, הם חלשים. הם חלשים. ככה הם היו הולכים בשלג את הדרך הלוך והדרך הזו. זאת אומרת, עבדת 12 שעות, ועוד איזה 6 שעות הנושא של ההליכה, אז הגעת לצרי, באמת כל מה שעשית זה ישנת. היו 3 דרגשים, הדרגה שלו זה היה הדרגש האמצעי, לידו שם היה השנב הזה. הוא אומר שהוא לא זוכר בדיוק, ישב אל המיטה, הוא לא זוכר בדיוק איך הוא עשה לו מין מדף כזה מעץ, אולי הוא הוריד קרש ואחד הדרגשים, לא יודע, עשה לעצמו איזה מין מדף ליד החלון הזה, ועל זה הוא כתב. עכשיו הוא התחיל לכתוב, לנסות את הידיים, את האצבעות, עוד, סתם לניסיון. לאט לאט הוא ראה שזה הולך לו, האותיות מתחילות לחזור אליו, מה שנקרא. תלש את הדף הניסיוני הזה והתחיל לכתוב. ויהי בימי אחשוורוש, פסוק אחרי פסוק. טוב, זה לא פה, רגע. חייבת משהו. פסוק אחרי פסוק את מגילת אסתר. עכשיו תדעו, הוא יכול לכתוב רק באותם ימים שהוא עובד משמרת לילה, בגלל שאז יש לו אור. הם מגיעים בשעות הבוקר, הם מגיעים לצריף, יש אור מהאשנב, הוא יכול לכתוב באותם ימים, שבועות שהוא עבד משמרת יום, הוא היה מגיע בלילה לצריף, הוא הלך לישון כי חושך, מה, הוא לא יכול לכתוב. זאת אומרת, יש לו רק חצי מהזמן לצורך כתיבה. הוא היה כותב, הוא אומר, שעתיים. כל פעם שהוא יכל, כאילו ביום שהוא היה באותה משמרת, שהוא עבד משמרת לילה, הוא היה כותב שעתיים. שעתיים זה מה שהוא היה מסוגל, שזה הרבה. לפעמים היה עומד לידו איזה אחד החברים שם, שידע שזה השמועה עברה בין ה-250 בחורים. אתם תארים לכם שיש איזה אחד לא נורמלי שחושב שהוא יצליח לכתוב מגילת אסתר וזה, ואיזה תקווה, וכל שאלו אותו. ולפעמים היה עומד לידו איזה חבר שלו, חבר שלו עוד ממילוג' וזה, והיה מעודד אותו ועוזר לו לא להירדם, והיה טיפות שלג נופלות כל הזמן מהאשנב הזה, היה צריך לנגב אותם עם הבגד שלך, בגלל שאם טיפה כזאת פוגעת בדף, גם כן בעיה, בעיה קטנה. אז ככה, יש אחרי עכשיו הוא אומר, הגרמנים לא נכנסו, הם לא עלה בדעתם, לא חשבו, היה שקט דממה, כולם היו ישנים, אני הייתי כותב, רק שומע את הנביחות של הכלבים של הגרמנים בחוץ, שמפטרילים, ומרגיש שאיזה מלאך, או אני לא יודע מי, עוזר לי, כי זה באמת לא מובן. הוא הגיע עד הפסוק האחרון, שאני לא יודעת אותו בעל פה, דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. איזה שמחה! להגיע לפסוק האחרון, זה היה שבועיים לפני פורים. הוא בא לאחד הבחורים שם, שאומר, הבחור הזה היה תלמיד חכם עצום, גאון, שכבר היה לו סמיכה לרבנות. מאיזה רב אחד גדול, הלכתי אליו, אמרתי לו, תשמע, זאת המגילה, בידיים רועדות, זאת המגילה, היא חייבת הגעה. צריך שרב יאשר, תהיה אפשר לברך על המגילה הזאת. הוא בא שהאור לקח את המגילה, גם ידיו רעד, הוא התחיל ככה ממש לבכות, הוא אומר, לא האמנתי. לא האמנתי שאנחנו נזכה שיהיה לנו מגילה. ככה קצת דבדב בזה וזה, אמר לו, אני פוסק שזאת המגילה הכי קשרה והכי מהודרת שאי פעם אני אזכה לקרוא בה. זה נתן פסק הלכה שבשם ובמלכות אפשר לברך. בליל פורים התאספו. אלה שעבדו משמרת יום,
לא מבטר זה יצא, אבל אלה שעבדו במשמרת שיכלו להיות בליל פורים בצריף, הוא קיבל אישור מיוחד מאיזה מישהו שהיה לו פרוטקציה אצל הרופא של המפעל, אז דיבר איתו, אמר לו, תן אישור ליעקב שהוא חולה, שיהיה בשבוע הזה בזה. זה היה, הוא אמר, הרופא הזה היה רופא צ'כי יהודי, נתן לו אישור, אז הוא בשני הימים האלה של פורים, הוא לא הלך למפעל, אז הוא יכל להיות גם בקריאה בערב, גם בקריאה בבוקר. הם קראו את המגילה, לא עשו רעש באמן, הלב שלהם. הם הכירו את אמן באופן אישי, ואני אראה לכם את המגילה הזאת. המגילה הזאת עברה הגעה בישראל, אין בה השגיאה שפוסלת. זה מעט מאוד לדיוק, הוא כתב בשביל... אני יכולה להעביר למי שרוצה, תוכל להעביר למי שירצה תמונה של המגילה הזאת, תמונה מקצועית בוואטסאפ. זה נהיה משובד, אז זה שזה נהיה משובד, כמובן שזה מאוד עזר לו. הוא אמר שמעבר לכתיבה, הוא היה צריך במשך כמה ימים לתכנן את העמודות. במקצוע שלי הוא היה אומן של מכניקה עדינה. אומר, הכנתי לך קופסה מאיזה תרמיל או אני לא יודע מה שמצאתי, שתוכל לשמור בה את המגילה. תראו מה זה יהודים, זה התקלקל, זה כבר הרבה שנים. היה פה כמו כתר כזה שנשבר, ופה אתם רואים את הקישוט, שזה קופסה של מגילת אסתר. ופה יש גם קישוט מין זיגזגים כאלה שהוא עשה שמה. קשה לראות את זה. קופסה אפשר להעביר, אמא. אבל... אמא, את הקופסה אפשר להעביר? לא, ממש לא, כי אני תכף אגיד לך גם למה. אבל למה להעביר? אתם רואים אותה, לא? רואים. הנה, זאת הקופסה. ומה שקבעתי על זה, ופה אתם יכולים לראות, וכאן היה פטר כזה. כאילו סתם שאנשים, יהודים בכאלה מקומות, בכאלה תנאים, אומרים, לא ישמרו אותנו, כאילו, אנחנו, יש לנו את המטרה שלנו. יעקב עצמו לקח את הקופסה הזאת כמובן בהתרגשות, שם את המגילה, שהיא תשמור, מצא שם איזשהו מסמר, וחרט עליה, ועל זה ממש בלתי אפשרי לראות, ולכן גם אני לא נותנת שהקופסה תעבור מיד ליד, בגלל שזה מתכת רכה. חרוט כאן, חרוטה כאן, חרוט פה מגן דוד, הנה זה העתק מדויק של מה שחרוט פה. מחנה שבויי חינם זוננברג, שנת תשנ"ה לפקודתה, ובצד השני הוא כותב, נכתבה על ידי יעקב יצחק שוורץ מלודג'. הוא אמר, אני לא חשבתי שאני אשאר בחיים, אבל ימצאו את זה ושידעו שפה היו יהודים, פה כתב את זה יהודים, שידעו שאנחנו, הם הרגו לנו את ההורים ואת האחים ואת האחיות ואת הסבים ועינו אותנו והרעיבו אותנו והכל, אבל נשארנו יהודים. הוא זכה לעלות לארץ ישראל באוניית מעפילים רעועה שנתפסה על ידי הבריטים ונשלחה חזרה לקפריסין לעוד חצי שנה מאחורי גדרות תיל, ואז בישראל באתלית עוד 3 חודשים מאחורי גדרות תיל, ואז הוא אמר, עשו לנו כבר טובה, נתנו לנו להיכנס לישראל, אז שוב פה מאחורי גדרות תיל, ואז הם שוחררו סוף סוף, והוא הקים משפחה בתל אביב,
נולדו לו שלושה בנים, בעלי זה הבן הבכור ועוד שני בנים, וכל פעם אני שמעה, אני זוכרת, עד היום מצלצל לי סבתא דבורה, אשתו, חמותי, אך שהייתה אומרת, מי האמין שיהיה לנו ילדים? מי האמין אז, שמה שאנחנו היינו, שיהיה לנו ילדים עוד? אחרי כל מה שבאמת הם עברו ו... כל המעטבילים עוברים שם... כן, הוא הצליח, זהו, לכן אמרתי לכם שזה חשוב הלוז, כי תחשבו, זה היה פורים, הוא כתב את המגילה, ומיד אחרי פסח הם שוחררו. זאת אומרת, זה היה בסך הכל חודש וחצי אחרי כתיבת המגילה, לכן היא נשמרה, היא הצליחה, תבין, זו הייתה תקופה ממש קצרה. אחרי זה באמת, מה שהיה זה, אתם יודעים, קצת לפני השחרור התחילה צעדת המוות. מישהו, ככה סתם, מעניין אותי מה אנשים יודעים. צעדת המוות, כמה זמן היא נמשכה? המושג צעדת המוות כולנו מכירים, נכון? צעדת המוות זה היה כשהגרמנים כבר הבינו שהם הולכים להפסיד את המלחמה. עכשיו הם באמצע פולין, הם באמצע כל מיני מקומות, הם אומרים, אנחנו צריכים לברוח מבעלות הברית, אבל הם רוצים לקחת איתם את כל השבועים כדי שימשיכו להיות כוח עבודה שם בגרמניה. אז הם מתחילים לצעוד קילומטרים, להצעיד את האסירים היהודים, אלה שנותרו, במשך קילומטרים לכיוון גרמניה, לכיוון מרכז גרמניה. זה היה שבועיים שלושה. חודשים. לא, שבועיים שלושה. חודשים. מה? כמה ימים? חודשים אני חושב. כמה חודשים? חודשים? לא. מספר ימים. טוב, אני אגיד לכם, אני שואלת את השאלה הזאת. איך נפתחו כל כך הרבה אנשים? ושמעתי על השואה, וספרים על השואה. אני, היה לי ברור, כאילו, בטבעי שצעדת המוות זה משהו שנמשך כמה ימים. צעדת המוות היא נמשכה חמישה שבועות. עכשיו, אתה אמרת כמה חודשים, לא יודעת מאיפה, איך בכלל, כאילו, העלית בדעתך, זה באמת מחשבה, כי מדובר באנשים באמת שבקושי יכלו ללך. עכשיו, אתם יודעים מה היה המרחק של צעדת המוות? נגיד שיעקב הזה, אתם יודעים מה המרחק שהוא הלך? 500 קילומטר. האנשים האלה, אחרי כל מה שאני מתארת ומספרת, אנחנו מדברים על מאות קילומטרים, היו כאלה שלחו צעדת המוות 300 קילומטר, היו 750 קילומטר, גם שמעתי. זה שצעדת המוות זה מושג כל כך מפורסם, גם על כאלה שעברו מחנות השמדה וגטו והכל, כי זה היה בלתי נתפס שהאנשים האלה שבקושי עמדו על הרגליים, הם היו ממש שלדים כאילו, התחילו ללכת קילומטרים, מאות, הם הלכו משהו כמו 20 קילומטר כל יום. זה באמת, הרבה לא קמו, זאת אומרת, הם ראו האנשים שנשארו שם שוכבים על האדמה. והיה כאב להם הלב במיוחד, כי הוא אומר, אתה כבר הבנו שזה הסוף, הבנו שכבר ברוכים מבעלות הברית, שהגרמנים כבר מבינים שמפסידים. והבן אדם הזה היה איתי שש שנים במחנה, עבר איתי את הכל, ופה הוא נופל. עכשיו, יעקב עצמו גם העיד על עצמו, הוא אמר, זה היה ברעיון להורית כשהיא עשתה עבודת שורשים, שהוא גם באחד השלבים בצעדת המוות התנפחה לו הרגל, נשכב על הרצפה, וזה היה ברור לו שזהו, ששם הוא נשאר. ואז שני חברים תפסו אותו, אחד מצד ימין, אחד מצד שמאל. פה אני צריכה להתוודות. אני ככלה צעירה, כל פעם כשהיינו באים, הייתי באה עם בעלי לתל אביב, לחמי וחמותי, אז חמי, זכרונו לברכה יעקב, היה אומר למאיר, לבעלי, תעשה טובה, תיקח משלוח מנות ללייבוש. אני הייתי מתעצבנת. עכשיו, מה עכשיו ללכת משלוח מנות באמצע תל אביב? אתם יודעים איזה פקקים בפורים כשאנחנו ממהרים לסעודת פורים, ועד שעשינו טובה להורים בכלל שבאנו מפתח תקווה, באנו לתל אביב להביא לכם משלוח מנות, אז עכשיו אנחנו צריכים לנסוע לאיזה לייבל קוטנר אחד, שאתה פוגש אותו כל שבת בשטיבל. מה זה היה מפוצץ אותי? כל פורים, ובבית כבר הייתי אומר, נו, אנחנו נבוא אליהם, יתחילו עם לייבל קוטנר הזה, עכשיו להביא לו משלוח מנות. ואז, לפני משהו כמו שנה, כשאני קוראת את העבודת שורשים של אורית, אני מבינה שלייבל קוטנר הזה, זה היה אחד באלה שתפס אותו בצעדת המוות. באמת היה מתפלל איתו כל השנים בתל אביב, והוא אומר שם בסיפור שהוא מספר לאורית, כשאני נפלתי שם, לייבל קוטנר תפס אותי מצד אחד, ועוד מישהו מצד השני, אני לא זוכר מי, והם סחבו אותי ככה כמה קילומטרים עד הערב, שבערב נפלנו באיזשהו כפר, אנחנו, ולמחרת הבוקר כבר הצלחתי ללכת. אם לא הוא, אני הייתי נשאר שם. עכשיו, איך אני מתרשת? כמה יש כל את מהסיפורים כאלה? מה עם האחים שלו? מה? מה עם האחים שלו? של יעקב. מי ששרד, את שואלת, מהמשפחה שלו? אמרת שהם נשארו שלוש חודדות. רק אחות אחת נשארה.
האחות הזאת שפה נשענת, שהיא טיפה בשנה אחת יותר גדולה ממנו. היחידים ששרדו למעשה זה הוא והאחות הזאת, מכל המשפחה. מי ששרד, והאחות הזאת היא... אחרי השואה היא הייתה חולת שחפת, קרתו לה ריאה, הריאות שלה לא תפקדו, והיא למעשה חיה בלי ריאה אחת לבד, היא הייתה אישה ערירית, היא לא חיה, היא נפטרה בגיל 53, משהו כזה, והיא הייתה כמו אמא שלהם, היא גרה לידו, והיא הייתה, כאילו ממש היה להם הדודה הזאת וההורים שגידלו אותם ביחד. אגב, נראה לי שהוא לא ידע שהיא הייתה חיה. רק אחרי כמה חודשים שהוא בארץ. כן, הוא לא רק שהוא לא ידע, אנחנו קראנו מכתבים, שרדו מכתבים שלו. חלק מהמכתבים, כל המכתבים שהוא כתב, זה אחרי השחרור, הם היו ביידיש, היה לו משפחה, קצת משפחה בישראל. עכשיו, זה שיש תמונה כזאת, אתם צריכים להבין, נגיד, אני קרויה רבקה יפה, אני שם שתי הסבתות שלי, אבל אין לי תמונה, נגיד, רבקה, סבתא שלי, אין לי תמונה שלה. של האבא של אמא שלי, של... אין... קצת תמונות שיש לאלה שהיו בשואה, שיש להם תמונות מלפני המלחמה, זה כאלה שהם שלחו תמונות לדודים שחיו בארץ ישראל או באמריקה או משהו כזה. כי בדרך כלל לא נשארו להם תמונות מהבית. עכשיו, של התמונה הזאת, זה תמונה שהמשפחה שלחה לדוד בארץ ישראל, והתמונה, אז יש את התמונה. לכן יש לו את בכלל תמונה של ההורים שלו ושל האחיות שלו. הוא לא ידע שאם מישהו שרד או לא שרד או מה, הוא חשב שאף אחד לא נשאר, הוא גם לא רצה לחזור ללודג', הוא היה ברור לו שאף אחד לא נשאר. הוא שמע שמועות כאלה, ובאחד הפעמים שהיה במחנה הקורים באיטליה, התארגנו מחנות הקורים כמה מקומות, בשאיפה לבוא לארץ. אז אמרו לו שיש מישהי, שיש חיה שוורץ במחנה הקורים אחר באיטליה. הוא היה במחנה הקורים בגרמניה. ויש איזה חיה שוורץ במחנה, אז הוא אמר, זה לא, בטח לא אחותי. קודם כל, חיה שוורץ זה לא כזה שם נדיר. ובית, הוא כבר שמע שמועה שהיא הלכה. ככה זה המילה שמשתמשים, שהיא הלכה. אז הוא לא, בסדר, אז יש. אבל אז, אחרי כמה זמן הוא קיבל מכתב מדוד שלו בארץ ישראל, שהוא קיבל גם מכתב מחיה שוורץ, מאחותו, ואז הוא הבין שאחות אחת הוא ידע, היא נשארה בחיים. החיה שוורץ, הוא מיד עזב את הכל שם בגרמניה וניסה לעבור, להגיע למחנה שלה באיטליה, והוא לא הצליח. הם נפגשו רק בישראל, היא עלתה קצת לפניו, וכשהוא עלה להגיד שהוא סיפר שכשהוא היה באתלית, היא באה לבקר אותו, היא כבר הייתה לבנה, אבל לא נתנו לה להיכנס. המחנה היה מוקף גדרות תיל, ולא נתנו להיכנס, הם דיברו משני עברי הגדר. אבל הם ראו אחד השני, כשהוא עבר ל... זה פשוט לא... לא יאומן. הוא אומר שרק כשהוא שוחרר ממחנה עתלית, פעם ראשונה הלכה לבית לפגוש אותה. וזה היה... איך הוא כתב, אנחנו תרגמנו את המכתב שלו, דווקא זה היה מכתב בעברית, שהוא כותב לדוד תשובה לארץ ישראל, החיית את נפשי בבשורה הטובה שאחותי חיה, בשפה, כמו שכתוב, שבחנה שבויי חינם. הוא אומר, הבשורה ששלחת לי, החיית את נפשי, שמישהו בכל אופן נשאר בחיים. אתה עברת את המשבר לשחר, כאילו? השם משפחה שלהם המקורי זה לא היה שוורץ, אלא שחור. הסבא שלה, האבא של הסבא שלו קראו לו שחור, ואחר כך הם נאלצו לשנות את זה באיזשהו שלב לצ'רני. צ'רני זה שחור, זה שחור, מילה שחור בפולנית, ואחר כך הם נאלצו לשנות את זה לשוורץ. זה היה הוראות פורמליות כאלה. אבל באמת הוא אומר, השם המקורי, נגיד, הוא אומר שבישראל יש משפחות שחור, כמה משפחות שחור, הם כולם משפחה שלו, ולכן כשבעלי בא אליו ואמר לו שהוא רוצה לשנות את השם שוורץ לשחר, אז אבא שלו אמר לו, בבקשה, כי שוורץ זה באמת לא השם שלנו המקורי, ושחר כבר יותר דומה לשחור למקורי מאשר זה, ונתן לו את ברכת הדרך. אחים של בעלי נשארו שוורץ. למה אנחנו שרדו מהמתן חמישים שנה? הוא אומר שהוא חושב ש-17.
נכון, זו שאלה באמת חשובה, כי הם לא שרדו את צעדת המוות. איך הם הצליחו לשמור את התאריכים? זהו, אנחנו גם שאלנו אותו את זה, והוא אמר ש... הוא אומר, בדרך כלל, הוא אומר, אנשים חושבים שהשואה נמשכה המון המון זמן, וזה נכון מבחינת הגטאות והכל, אבל תחשבי, מהגטו, בגטו ברור לך שהם ידעו תאריכים, כי עוד היה להם ספרים, היה להם, הם ניהלו אורח חיים דתי גם, אבל ברגע שהם הגיעו למחנה, נגיד, זה לא עבר הרבה זמן, את מבינה, זה היה חצי שנה אחרי הגטו, עוד היה להם את הספירה של הזמנים, זה לא נמשך, הוא אומר למשל, באותה שנה, תשעה באב, כבר הוא לא ידע את התאריך. הוא אומר, תשעה באב, אני זוכר שלא ידעתי מתי לצום. הם, הוא היה שם, הוא הסתובב, הוא היה... אחרי השחרור, לא? תשעה באב ואחרי השחרור, לא? כן, אחרי השחרור. מבינה, אחרי השחרור. אבל כבר לא היה, הוא אומר, הם היו שם מפוזרים באירופה, והוא היה בבית חולים. התנפחה לו מאוד הרגל, והוא איבד את ההכרה לשלושה ימים, יושפז בבית חולים. הוא אומר, הוא היה בבית חולים הזה במשך חודשיים. הוא אומר ששנייה לפני שניתחו אותו, הוא גם זוכר את הצוות הרפואי מדבר בפולנית או בגרמנית, הוא ידע גרמנית, בגרמנית הוא אמר הערות אנטישמיות, הוא חשב שהוא כבר לא יקום מהניתוח הזה, הוא קם, הוא היה שם חודשיים בבית חולים, וכשיצא מהבית חולים, תראו מה יהודי, זה, אני אומרת לכם, זה אני, זה באמת דברים, אני חושב שאני תוך כדי, אני נזכרת, אני, זה נשמע לי, מה הטריד אותו? היום החבר'ה הצעירים להוריד כיפה, לשים כיפה, לא זה, הוא מספר ברעיון הזה של אורית, הוא אומר, אחרי חודשיים בבית חולים, יצאתי מהבית חולים רק עם הבגד לגופי, ואני זוכר שלא היה לי כיסוי ראש, במשך יומיים הלכתי בלי כיסוי ראש. זה מה שהטריד אותו. יומיים הוא היה בלי כיסוי ראש, בלי איזה כובע או כיפה או משהו על הראש, ואז בשבוע, שבועיים אחרי זה היה תשעה באב, הוא אומר שהוא לא ידע, הוא ידע שזה משהו באזור, הוא לא ידע מתי הוא צריך לצום, באיזה יום זה. הוא, תראי, כל שנה, מה שכן, הרגילה הזאת... אונס, רחמנא פטרי. מה אתה אומר? אונס, רחמנא פטרי. אין לו אסור לצום. מה שרציתי להגיד לכם זה שהוא היה גר כל השנים בתל אביב, והיה מתפלל בשטיבל של גור בתל אביב, והוא היה, הוא היה בן למשפחה של חסידי גור, אני לא יודעת, שכחתי להגיד את זה בהתחלה. איפה שטיבל בתל אביב? אולי בבן יהודה, היה שם? יש בנחמני. לא, לא בדרום תל אביב, בצפון תל אביב, בבן יהודה, אני חושבת. היה בשלמה המלך, בשלמה המלך. בשלמה המלך. אתם יודעים שגור, אנחנו מדברים גור, חסידי גור, מה שאנחנו יודעים, שבעה שטיבלים של גור בתקופה הזאת היו בתל אביב. שתבינו כמה הרבי מגור, הוא היה אחד מהרבים שמאוד מאוד עודד את החסידים שלו לפני מלחמת העולם השנייה, לא רק לעלות לישראל, אלא לגור בתל אביב, לגור במקומות לא ירושלים, בני ברק, ולרכוש קרקעות, אבל לא בגלל רכוש, לרכוש קרקעות בשביל לעזור ליהודים בארץ. הוא אמר, אתה עשיר פה בלודג', תעלה לארץ ישראל ותקנה עוד דונם, תקנה עוד זה, תעזור, לקנות את הארץ, ליישב את הארץ. המטרה, מטרה יהודית, ציונית, והוא עודד אותה, ובאמת הרבה חסידי גור, כולל משפחת הרבי מגור, שהוא אחד השירים הגדולים בארץ, כמעט רוב הגבות שם, אני לא יודעת, אתם יודעים, והשרוף, השטחים הכי עיקרים בארץ, יש מישה של הרבי מגור. לגבי המגילה הזאת, מה שרציתי לספר עוד, ככה להשלים את הסיפור, שהוא היה מתפלל לכל שנה בשטיבל בגור בתל אביב. איך אתה קובע בבוקר? אני פתאום רואה שצרויה פה. אז אתה מציפר, נפטר ממש. אם מחר בבוקר תשבע את זה עוד פעם. בכל אופן, הוא היה כל שנה בשטיבל של גור, הוא היה מתפלל שם בשטיבל. כל שנה בפורים, בקפית, בכיס של הקפית, המגילה הזאת הייתה נמצאת, והוא אומר, תמיד הוא היה ממשש, זה לא מגילה כשרה, זה נייר, הוא היה ממשש אותה, ונזכר בימים ההם, והיו שם בשטיבל עוד יהודים, ניצולי שואה, שעברו ככה מדי פעם, היום ינקו, ינקי, תראה לנו את המגילה, תזכיר לנו, תספר לנו, והיו שרים, והם היו נזכרים באמת בימים ההם, בזה. והיה שם לייבל קונטנר הזה גם, שהוא חווה יחד איתו, הוא היה איתו במחנה כשהם קראו את המגילה. הוא זכה בגיל 75 לצאת לפנסיה, הוא עבד כל השנים בתל אביב בטקסטיל, טכנאי טקסטיל,
פרנס את המשפחה שלו, כל רגע פנוי הוא למד תורה. השוט שהנכדים, הנכדים שלו לא זוכרים את סבא יעקב בלי גמרא ביד, אין, גם אני לא. תמיד, תמיד, תמיד היה יושב עם גמרא ולומד. וכשהוא יצא לפנסיה, הוא הלך לסופר סתם בבני ברק, למד בצורה מקצועית כתיבת סתם, כתב מגילות אסתר לכל הנכדים שלו, קיבלו מתנה לחתונה, גם לאליסף יש, מגילת אסתר שסבא יעקב כתב, וזכה לכתוב ספר תורה בידיו שהוכנס לשטימל בפאר ובאדר ובתהלוכה מרגשת שאי אפשר לתאר בכלל. ספר תורה באמת שכתוב מדהים, הוא נמצא היום בספר תורה הזה, השטימל בתל אביב לצערי נסגר, לא היה מספיק מתפללים, אז בשטימל של גור בפתח תקווה היום, הספר הזה קוראים בו... זה המגילה של סבא? נו מה? אפשר להראות את המגילה הזו? תראה, יוסף. לא, מי שמבין בכתב סתם, באמת, תראו, אין הרבה כתבים כאלה, הוא פשוט כתב מדהים. תראו, זה בגיל 75, במשך כשהוא יצא לפנסיה הוא כתב. הוא באמת היה אי... רצו לצלם אותו עם איזה נכד, זה שם מצאו את הפרוזה. תמיד הם היו יושבים בארץ. ההורים שלי? שלי, אמרתי, אמא שלי מהונגריה. לא, הם התחתנו במונגריה. ההורים שלי התחתנו בצ'כיה. הם התחתנו והאחי הגדול נולד שם, והוא היה בן שנה וחצי כשהוא עלה לארץ. ההורים שלי עלו לארץ בשנת 49, אחרי קום המדינה. זה היה עדיין מהלך מלחמת השחרור. ואז הם עלו, והם גרו, בהתחלה הם גרו איזה שבוע במעברה ברעננה, ואז נתנו להם איזה בית נטוש בג'ביליה, ביפו, שם הם גרו בערך 4 שנים, עד שיום אחד, בלי חלונות, בלי כלום, כאילו, המים הציפו את כל הזה, והמיטות של הילדים צפו במי ים. אני נולדתי כבר בתל אביב כשהם עברו, כן, אני נולדתי בארץ. אבל איך הוא עבד את המלחמה, אבא? מאבא שלי? אבא שלי הוא לא מהונגריה, הוא מרומניה. מרומניה, באזור שהוא היה, זה היה כאילו יחסית הכי פחות מבחינת השואה, לא היה שם מחנות, לקחו את הגברים למחנות עבודה. עכשיו, כל מה שאני אומרת לך, זה דברים שקראתי ושמעתי מאחרים. אבי מעולם לא דיבר מילה אחת, אני רק שמעתי את הצעקות שלו לפעמים שהיה מתעורר בלילה, בסיוטי לילה. אבל הוא מעולם לא דיבר מילה, מדודים וכאלה, אני הבנתי שהוא היה, הוא פשוט לקחו אותו למחנות כמו סוג של צבא. זה היה מחנות, זה לא מחנות עבודה, קראו לזה גדודי עבודה. גדודי עבודה הונגרים, שהיו להם מפקדים, מפקדים צבאיים, שפשוט אמרו להם מה לעשות, הם היו חופרים בורות, זה היה עבודות יזומות סתם, בשביל להעביד אותם, מתעללים בהם, עושים להם, זה מה ש... לא יודעת, היו מבית אבא שלי גם את המשפחה שלו, אבל לא את כולם, נשארו לו יחסית החיים והחיות שנשארו בחיים, כי גם מרומניה ניצלו יותר. סתם לידיעתך, עם הונגריה, זה פשוט תוך 3 חודשים, חוץ מיהודי בודפסט, תוך פחות חודשיים וחצי מהרגע שהגרמנים כבשו את הונגריה, עד שהונגריה הייתה ריקה מיהודים. תוך חודשיים וחצי, כל יהודי הונגריה, חוץ מבודפסט, שזה לקח קצת יותר זמן ובצורה אחרת, כל יהודי הונגריה, כפר אחרי כפר, עיר אחרי עיר, עיירה אחרי עיירה, עלו לרכבות ישר לאושוויץ. כאילו, יודנראט. גם כי היהודים וגם כי הגרמנים כבר היו מאוד יעילים. זה היה השנה האחרונה, אושוויץ עבדה במלוא התפוקה, 6 משרפות, כל יום נשרפו שם 12,000 איש, ביום, ביממה. זה שואת יהודי הונגריה, שבאמת התרחשה יחסית בזמן קצר, תוך כמה חודשים, כולם. זה גם הסיפור של קסטנר? כן, כל קסטנר. זאת אומרת, חלק מהפעילות הייתה בעזרת זה. כן, אלה שהצליחו, וזו רכבת אחת מכל ה... היא מפורסמת בגלל כל הסיפור, שזה נדיר, אבל זה מעטים. אצל קסטנר היו כמה רכבות? היו? כמה רכבות? היה 1,600. אבל רכבת אחת הוא הצליח להציל.
אחת הוא הצליח להציל ואחת היה כל המחלוקת. אחת הלכה לאיבוד. כן, נכון. אבל הלכה לאיבוד הזאת, חלק גדול מהם הושמדו. הם הושמדו בדרכים שונות, אבל היא הלכה הרכבת אחת הצליחו להציל. זהו, תודה רבה. תודה רבה.